שלום, כאן אורי רווח, איש תקשורת. בדרך כלל אני מפרסם הרבה מאוד סיפורי ניסים ונפלאות. הפעם אספר על הנס הפרטי שלי. בגיל 48, לפני שנתיים, אב לשישה ילדים, נישאתי לטלי, אלמנה עם 9 ילדים. ושנינו במזל טוב ביקשנו להתפקד בזרע חי וקיימא. פנינו לתנא הקדוש בשם בר יוחאי, שבעזרת השם ישמע את הבקשה ויעביר אותה בשערי שמיים. אבל היה צריך כלי לברכה. לכן כשפגשנו את הרב בולטון מהכנסת אורחים, ביקשנו לקבל על עצמנו לתרום סעודת הודיה ברגע שהישועה תגיע. נתתי מקדמה והמתנו בסבלנות. כאמור, עם הרבה הרבה נעים של לימוד תורה, פעילות התורה, מעשים טובים, צדקה, קבלות טובות, והנה לפני כחודש הגיעה ישועה בזכות דבור עליה הצדיקה שלנו, חיילת בצירות השם, שנולדה במזל טוב בלידה טבעית רגילה מעל הטבע, וברוך השם שילמנו לרב בולטון את סעודת ההודיה שהבטחנו לו כראוי. ומה שאני רוצה להגיד מילה אחת, לא להתפעל, לא להתייאש, תמיד לבקש, תמיד להתפלל, הקדוש ברוך הוא שומע את כל התפילות, תוך הכנת כלים לברכה, להוסיף בלימוד, במעשים טובים, והישועה בוא תגיע.